ערב טוב לכולם. מי שלא מכיר לי, קוראים יצחק פנגר, והנושא שנבחר לסדרה הזו, זה למעשה לא בדיוק הקבלה, אלא העמקה בחוכמת ישראל בכלל, ובקבלת ישראל בפרט. ואנחנו ניתן נגיעות מחוכמת המזרח, לראות מה דומה, מה שונה. כיוון שהעבר שלי, לפני שהייתי נראה, כאדם שומר מצוות לפחות בכך חיצונית, ההתמחות שהייתה דתות המזרח, החיים שלי במזרח, אז ממילא אני אביא את הצד השני, לעומת היום הפנימיות היהודית, הקבלה היהודית, כי בזמנו שאני הייתי אצל הדלי למה, הגיעה קבוצה שנקראו קאט של ג'ובו, ג'ובו הכוונה היא ג'ודיזם בודיזם, שרצו לשלב מעין סינתזה כזאת בין היהדות, ג'ודיזם, לבין הבודהיזם, לבין הבודהיזם. היו דברים שמאוד הפריעו לי אז, ניואנסים שלא הבנתי למה מנסים לחבר שני דברים שהם לא אמורים להיות אחד. האם באמת הם אחד? האם יש להם איזשהו מכנה משותף? אולי הם שונים אחד מהשני כמזרח למערב? או שכן יש איזושהי חוכמה פנימית עמוקה שמשתפת את כל החוכמות אולי בעולם. ולכן אנחנו נפתח היום בהרצאת מבוא, שתיגע בדברים הכללים ממעוף הציפור, ממש בנגיעות קלות, מה זה קבלה, מה היא מלמדת אותנו, איזה נושאים אנחנו נעבור בסדנה שלנו. למעשה אנחנו אמורים לקבל מידע כללי שיאפשר לכל אחד מאיתנו אולי במידה והוא ירצה לשנות את כל החיים שלו, מעין מפה. כאשר אתה נצרך לעשות פאזל, פאזל הוא קשה מאוד לעשות, בפרט אם יש לך 1,500 חלקים, 2,500 חלקים, מישהו ניסה פה פעם לעשות פאזל של 2,500 חלקים, קשה מאוד. אתה חייב תמונה. כשיש לך תמונה, אז אתה יכול להעתיק מן התמונה. ללא תמונה, כמעט בלתי אפשרי. אנחנו נצא לעשות היום לתת תמונה. היום תמונה ממש כללית, אבל במהלך השיעורים תמונה הרבה יותר פרטנית של מי הוא האדם. מדוע אלוקים ברא את העולם? האם יש תכלית לבריאה? ולאן כל המערכת הזאת חותרת שאני הרי חלק ממנה? ואם אני אדע את המשמעות של הדברים, ייתכן באמת אני אוכל לחיות חיים אחרים לגמרי לגמרי מה שחייתי עד היום. אז בואו נתחיל ונראה את שני הצדדים של המטבע. נתחיל ביהדות. מה זה קבלה? מה זה חוכמת הקבלה? זה נגזר מהשורש לקבל. ולכן המשנה באבות מתחילה, משה קיבל תורה מסיני. כאשר אני מקבל דבר ליד, הדבר מאוד מאוד ברור לי. כאשר אתה מוסר לי דבר בעל פה, אולי הבנתי אותך נכון, אולי לא. כאשר אני מקבל דבר, הדבר מאוד מאוד ברור. הקבלה, כיוון שהיא עוסקת במושגים רוחניים, למעשה אי אפשר להגיע לחוכמה הזאת לבד. גם אם אני אשב ואני אעשה מדיטציה מהבוקר עד הערב, גם אם אני אתפלל אולי אפילו כל היום, זה לא יעזור, אני חייב לקבל את זה מדרגה יותר גבוהה. בקבלה החוכמה נחשבת האות יוד. שם השם. שם ההוויה זה נקרא, האות יוד, האות ה, האות וו והאות ה, מייצגות את הנתינה של האלוקים. לכן, האות יוד היא ההתחלה. יוד נקראת ספירת חוכמה. היא מתחילה מאיזשהו קוץ קטן למעלה, שממנו הכל יונק, הכל ממנו יורד. השתלשלות של החוכמה, ואז את החוכמה אני מקבל ומתחיל להעביר הלאה. משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, ישוע לזקנים, זקנים לנביאים, נביאים מסורה לאנשי כנסת הגדולה, וכך זה מגיע עד אלינו. דבר מעניין, סתם כאנקדוטה, אדם שנותן צדקה. על פי הקבלה יש כוונה מאוד טובה. לייחד ייחוד זה נקרא. מה הכוונה? שם ההוויה זו הנתינה, ההשפעה. אתה לוקח ביד שלך את המטבע. המטבע כנגד האות יוד. היד שלי, כף היד שלי, היא כנגד האות ה, כמספר האצבעות, ככה האות ה. הזרוע שלי כנגד האות ו. והיד של העני לצורך העניין, הכף יד שלו היא האות ה האחרונה. לכן, פעם בה שתיתן צדקה, כוון את זה בראשך. אתה מחזיק את המטבע, את השטר, ביד, לא משנה, מה שיש לי אני רוצה לתת. אני מחזיק אותו ביד, הוא כנגד האות יוד. כף היד כנגד האות ה, וו זה הזרוע, אני מגיש את זה כלפי העני, ואז אני מחבר למעשה את שם ההוויה, יוצר נתינה. אנחנו נראה למעשה שהאלוקים ברא את העולם לתכלית. ההבדל העיקרי בין היהודי להודי, סתם כדבר מעניין, נקודה אחת פשוטה, האותיות. ההודי והיהודי מוקם מאותם אותיות. רק ליהודי יש בתוספת דבר אחד, האותיות.
יוד כחוכמה. כי החוכמה שהיהודי קיבל, זה בעצם מתנה מהקדוש ברוך הוא. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפחך ריבה להם תורה ומצוות. קיבלתי את החוכמה הזאת מהאלוקים, האדם לא היה יכול לדעת אותה לבד. כי הם מושגים רוחניים מופשטים ותכף נראה אותם. אבל הדברים הייתי חייב לקבל מהאלוקים, ומשה קיבל תורה מסיני. וכך אנחנו מעברים את זה מדור לדור, מאב לבן, מרב לתלמיד. זה היה מועבר ליחידים. עד תקופת בית שני, בשלב מסוים בעקבות הגלויות, בעקבות הפורענויות, מתחילים להעלות את זה לכתבים. ספר היצירה, שעוד מיוחס לאברהם אבינו, נכתב על ידי רבי עקיבא. ספר הבהיר, על ידי רבי נחוניה בן הקנה. ספר היכלות, ספר הזוהר, שנכתב על ידי רבי שמעון בר יוחאי. כל אלו דברים חתומים, סגורים, מעין ראשי פרקים. מי שינסה ללמוד את חוכמת הזוהר לבד, ייתקל בקשיים מאוד מאוד גדולים. מכיוון שאלו כמו שפת סתרים, כמו שפת מחשב. אתה חייב לדעת את הנתונים הפנימיים כדי לדעת איך לנתח את כל המסרים שנכתבו למעשה בספר הזה. מה שנעשה בסדנאות שלנו, בסדרת ההרצאות שלנו, זה נקבל את הכלים האלו. נבין מה זה מושג ספירות, מה זה מושג פרצופים, מה זה מושג עולמות, כיצד המערכת בנויה. בצלם אלוקים ברא את האדם. למה דווקא בצלם אלוקים? מה זה שם אלוקים? למה לא בשם, בצלם שם ההוויה נברא האדם? מה זה בצלם אלוקים? כותב רבי אייזק חבר בספר שלו פתחי שערים, אחד מספרי הקבלה העמוקים יותר, ששם האלוקים מייצג כוח. אל, שם של כוח. כמו שיש אלי נפט, אלי הון. אלוקים זה בעל הכוחות כולם. והאדם נברא בצלם אלוקים. מבשרי חזה אלוקה, אומר איוב. מה הכוונה? כמו שאני בנוי, כך גם העולמות הרוחניים בנויים. כמובן שאני לא יכול לדמיין את זה, כי אני דבר גשמי והעולמות הם דבר רוחני, אבל זה הרעיון. אבל לא רק הגוף שלי בנוי כפי העולמות הרוחניים. גם המידות שלי בנפש, תאווה, קנאה, כבוד, שנאה, אהבה, כל אלה יש להם ביטויים רוחניים, שורשיים, שרק אם האדם יודע את השורש של הדברים, הוא יכול לדעת איך לעבוד על עצמו. אני לקוי מידת הכעס. איך אני מתקן את זה? אני לקוי מידת השנאה, קנאה. איך אני עובד על זה? אם אני לא יודע מה שורש הבעיה, א' ב' הרפואה אלטרנטיבית. חפש את שורש הבעיה, תעקור אותו מהשורש, רק כך אתה יכול להשתנות. אם תוריד את העשבים השוטים רק כלפי מעלה, הם יצמחו אפילו יותר חזקים. תמיד אמרו לי, מי שמתגלח, נהיה לו זקן יותר גדול. מי שמסתפר, שרות צומחות יותר טוב. למה? כי אתה לא עקרת מן השורש. אתה רק הורדת את השבב העליון, ממילא זה יצמח יותר. אם אני לא יודע איך לעקור את המידות הרעות מהשורש, או לתגבר את המידות החיוביות מהשורש, אני באמת לא יכול להשתנות. יהיה לי ככה עליות וירידות, אבל שינוי מהות אמיתי לא יקרה. ולכן בוא נפתח. ונראה קצת הפנימיות של הדברים. כמובן אני אומר, זה רק הרצאת מבוא, אנחנו ניגע בדברים ממש ממש ככה, מעוף הלוויין אפילו. אבל אנחנו נקבל קצת מושגים מה ומי הוא האדם ומה הוא העולם. היהדות מתחילה מהמושג של בורא עולם. אנחנו לא נפרט מה ומי הוא, אבל המושכל הראשון של היהדות, זה של האלוקים, האלוקים הוא שלם בכל שלמות אפשרית. אינני יכול לדעת מי הוא האלוקים בעצם. מהותו יתברך לא מושגת לשום בריאה בכלל, לא רק שום אדם. שום בריאה לא יכולה להשיג מי זה באמת האלוקים. המלאך הכי קדוש, גדול, נשגב, לא יכול להבין מי זה האלוקים. לכן האלוקים נקרא קדוש. אתה קדוש ושמך קדוש. מה הכוונה קדוש? זה מובדל, מופרש. כשאתה עומד מתחת לחופה, אתה אומר לי שאתך, הרי את מקודשת לי, כדת משה וישראל. מה זה מקודשת לי? מקודשת לי, הכוונה היא מופרשת לי, מיוחדת לי, שלי. נבדלת מכל שאר אנשים. האלוקים הוא קדוש, מופרש, נבדל, מיוחד. לכן אין לאדם השגה, וכל מה שאנחנו נדבר עכשיו, זה לא על מהותו יתברך. אני לא יכול להשיג מי זה באמת הקדוש ברוך הוא. אני יודע מה הוא לא. אני לא יודע מה הוא כן. מה הכוונה? אני יודע שהוא חכם, אבל כמה חכם הוא? איזה חכם הוא? כמוני? ודאי שלא. מה הוא כן? אני לא יודע. רק אני יודע שהוא לא כמוני. אני יודע שהוא לא כמו שום דבר שאני יכול להשיג, כי אני המוצר. אני למעשה החלק מהשלם. ומלא המוצר לעולם לא יכול להבין את יצרנו. יותר מזה, אומר הרמב״ם, אילו ידעתיו, הייתיו. אם הייתי יודע מי זה בורא עולם, הייתי מכיר אותו, משיג אותו, אז אני הייתי בעצמו. אני הייתי בעצמי, האלוקים. אילו ידעתיו, הייתיו. מה פעם הרב מקוצק, אחד מהקדושים? אם הייתי מבין מי זה האלוקים, תופס אותו באמת,
אלוקים שאני יכול להבין אותו, אני לא רוצה אותו. אני לא רוצה לעבוד אלוקים שאני מבין אותו. כי אז כאילו הוא כמוני. בסדר, אתה חכם, נו, בסדר. האלוקים זה דבר נשגב שאין לנו בכלל אפשרות להבין מה זה. אבל נסביר גם בפי הקבלה מדוע הדבר הזה קרה. אבל יותר מזה לעומק. במהותו התברך אנחנו לא נדבר. אנחנו נדבר רק ברצונו התברך. האלוקים רצה לברוא את העולם. הרצון של האלוקים מחולק לשני חלקים. רצון בלתי בעל תכלית, ככה זה כתוב בקבלה, הרמח"ל מכנה את זה ככה. רצון אחד בלתי מוגבל. משהו באמת. מצד שני שלו רצון אחד מוגבל. הרצון המוגבל, הוא הגביל אותו עבורנו. תכף נבין גם למה. הוא גילה שאנחנו נוכל להבין מי הוא, קצת. אבל לא הוא בעצם, אלא מה עם ההנהגות שלו. זה נקרא בקבלה ספירות. ואז פותח לנו ספר דרך השם, אחד מספרי הקבלה יותר מתחילים, ואומר, שאלוקים ברא את העולם, למה? כדי להיטיב עם נבראיו. יקירה, אם אני הייתי מבין את זה, כל החיים שלי היו יכולים להשתנות. האלוקים ברא את העולם כדי להיטיב איתנו. אבל ההטבה של האלוקים חייבת להיות מושלמת לגמרי. כי הרי לא שייך להגיד אצלו חיסרון. כאשר אני רוצה משהו, אז הרצון שלי נובע מחיסרון. אני רוצה לשתות, למה? כי אני צמא, חסר לי משהו. שתיתי, הפכתי להיות כביכול יותר שלם. אצל האלוקים לא שייך להגיד שהוא רצה בעקבות חיסרון, כי חיסרון מראה על חוסר. האלוקים הוא שלם בכל שלמות. אז הרצון שלו על פי הקבלה נקרא רצון פשוט. רצה האלוקים לברוא את העולם על מנת להיטיב איתם. שימו לב טוב. לכן המושג הפשוט ביהדות, יקיריי, שכל מה שהאלוקים עושה זה רק מה? לטובה. רק לטובה, גם אם אני לא מבין למה קורה לי דבר כזה או אחרת עכשיו. אני אומר לכם, הייתי בחוץ לארץ למזמן, בסמינר עם אחד מהעמיתים החשובים שלי, אחד מהידידים הקרובים שלי, קוראים לו הרב נויגרשל. ספר לי על שני אנשים שהיו בגטו אושוויץ. רצו לברוח. למה רצו לברוח? מכיוון שהם עברו את כל התופת במחנה. הם היו הוותיקים שבמחנה, החזיקו מעמד. בשלב מסוים שדרגו אותם למשרות של כתבים. הם היו אחראים לכתוב כל מיני סטטיסטיקות, דברים. הם היו אחראים על הניירת. בעקבות שהיו אחראים על הניירת, הם היו קשורים לכל המאמרים, לכל מה שנעשה במחנה, בצד הדידקטי יותר, הכתיבתי יותר. ולכן, הם החליטו שהם לוקחים על עצמם משימה. לספר לעולם באמת מה קורה במחנות. לגלות לעולם באמת את האמת שעומד מאחורי מחנות הכביכול, הבריאות האלו. מחנות הריכוז האלה, רוצים לגלות באמת מה קורה במשרפות, מה קורה מבחינת הרג, בתאי הגזים, הם רצו לגלות את האמת. הם אספו דוח שלם, שהם כתבו, ציטטו, לקחו מסמכים. הם הלכו עכשיו שמה שהם רוצים זה להבריח את זה מהמחנה. שפעם היה באושוויץ, לפחות בטיול, עכשיו. אז אושוויץ היה בנוי משלושה מחנות עיקריים, ועוד 29 קטנים. סביב כל מחנה. הייתה טבעת של שמירה, גדר טייל חשמלית כפולה. כל 10 מטרים היה מגדל של שמירה, איש אס-אס יושב במגדל השמירה עם מכוני הטירייה הכבדה. בלילה הזה היה מואר בפרוז'קטורים כמו אור יום. זאת טבעת אחת סביב כל מחנה ומחנה. וסביב כל המחנות הייתה טבעת שמירה נוספת, לא חשמלית. גם כן כל 10 מטרים היה עמודון של שמירה. בין שתי הגדרי התיל האלה היה שטח, לא גדול, אבל היה שטח ניכר. שני החבר'ה האלה שמו לעצמם כמשימה, אנחנו בורחים מהכלא. אנחנו בורחים מהגטו, בורחים מאושוויץ. איך עושים את זה? שימו לב לסדר המחנה. בדרך כלל, היהודים היו עובדים במחנות ריכוז. באים במחנות העבודה חזרה לגטו בלילה, לקראת ערב. היו נפתחים השערים, היהודים הנכנסים. היו עושים להם מספור, מבדק. מי נמצא, מי לא נמצא. אם היה חסר יהודי אחד, מיד אזעקה, סגירת שערים, הטבעת החיצונית לא נפתחת בשום פנים ואופן למשך 3 ימים, השומרים לא מוחלפים, רוצים לתפוס את אותו יהודי. 200 כלבים היו משוחררים. אלפי אנשים חיפשו אותם, אין יהודי שיכל להתחמק. אין כזה דבר. איך ברוכים מהכלא הזה? איך ברוכים מאושוויץ? דבר מדהים, מדהים, יקיריי. תבינו מה זה נקרא. שכל מה שהאלוקים עושה זה רק לטובה.
החבר'ה האלה תכננו כך. באותו זמן התחילו לבנות גטו חדש, הוא נקרא אז מקסיקו. כדי לבנות את הצריפים הם צריכים להביא קרשים. הביאו קרשים מאוד מאוד גדולים, סידרו אותם בין שתי הגדרות. שמו קרשים על גבי קרשים, קרשים על גבי קרשים. לקחו יהודים אסירים כדי שיאספו את הקרשים וישימו אחד על גבי השני. המחתרת ביקשה מהיהודים שסידרו את הקרשים, שחבילה אחת של הקרשים ישאירו בור מתחתיה. שאנשים יוכלו להתחבא בפנים, שניים, שלושה איש. ועליה יסדרו את הקרשים, כאילו אף אחד לא ראה שום דבר בין ההבדל בין החבילות השונות. אותם שני חבר'ה נכנסו מתחת לקרשים, סידרו על גביהם ערימות של קרשים, שלוש שכבות של קרשים. כך היו ערימות ערימות. הם שכבו למטה. הם ידעו שבערב שמגיעים כל האסירים, מתחיל המספור. ימצאו שהם חסרים, ואז הכל התחיל. אזעקה, כלבים משוטטים, אנשים מחפשים. הם מתחת לעצים. יש להם שלושה ימים להחזיק מעמד. אם הם יחזיקו מעמד, מתחלפת המשמרת החיצונה, כי אחרי שלושה ימים הגרמנים גם הביאו שאף אחד לא ישרוד. ואם ישרוד, אז בטח ימצאו אותו מחוץ לגטו. וכך היה. הם נכנסים מתחת לקרשים, מתחבים. עושים מספור, מגלים שהם חסרים. אזעקה, כלבים, אנשים, מתחילים לחפש. רבותיי, מתחת לקרשים. איזה הרגשה של פחד. עשרות פעמים עברו שם הכלבים, אנשים, לא גילו אותם, למה? הם למדו מאיזשהו קצין רוסי שכדי לטשטש את הכלבים לוקחים קצת נפט, קצת איזשהו פחם, אתה מערבב את שניהם ואז יוצא לך איזשהו ריח כזה מוזר שהכלבים מטשטשים ברגע שהם מריחים אותו. הם פיזרו את זה סביבם, הכלבים לא מזהים אותם. יומיים וחצי הם שרדו, רבותיי. יומיים וחצי הם שרדו. נשארו עוד שלוש שעות. הטבעת החיצונית תשתחרר עוד שלוש שעות. השומרים ילכו, הם יברחו. הם שוכבים מתחת לקרשים, פתאום עוברים שני חיילי אס-אס. מגיעים ליד הקרשים. אחד אומר לחברו, אולי מתחת לקרשים? יואו, איזה הרגשה. אומר השני, מה אתה מדבר? אתה יודע כמה כלבים עברו פה? לא שייך. אחד השני, מה אכפת לך? בוא נבדוק. אולי יש להם איזשהו ריח כזה מטשטש את הכלבים? מה טוב, מה נפסיד? בואו נתחיל לבדוק. שלוש שכבות של עצים. הם מורידים את השכבה העליונה. מתחילים להוריד את השכבה התחתונה, האמצעית. תחשבו איך שני החבר'ה האלה מרגישים עכשיו. הלך עלינו, קוראים לזה ברחוב. הם כבר מזיקים את הסכינים. ברגע שיתאפשר להם, הם יוצאים החוצה, הם דוקרים את מי שרק אפשר, אבל זה לא יעזור להם. כי יהרגו את האחדים, יבואו אחריהם אחרים. זה לא יעזור להם. אבל נקמה, כל שיתם יעשו. הם מתכוננים, מסירים גם את השכבה האמצעית. מגיעה השכבה האחרונה, כמה קרשים, כבדים אמנם, אבל מפרידים בינם לבין אותם גרמנים. הם באים להוריד את השכבה האחרונה. איזה הרגשה של פחד. פתאום, צעקה מעבר המפקדה. מיד כולם להגיע, כנראה תפסו אותם. טוב, כנראה תפסו אותם, בוא נבדוק מה זה. הם עוזבים. החבר'ה שלנו, הנחת רווחה. אבל הלב דופק. שעתיים, השמש שוקעת, ואז הגיע רגע הבריחה. הם באים להזיז את הקרשים מעליהם. אבל יקיריי, הקרשים האלה כבדים. לאדם רגיל הם כבדים. כל שכן לאדם שהיה באושוויץ, אדם שצם שלושה ימים כמעט, הם חלושים, הם עייפים. הם באים להזיז את הקרשים. לא מצליחים להזיז אותם. לא מצליחים להסיר את הקרשים עליהם. אתה יודע איזה הרגשה עכשיו קורית להם? הם מתחילים לקלל את כל העולם. למה? שלושה ימים אנחנו פה! תן לנו לצאת! אנחנו פה נמות, פה ניקבר. הכל היה לטמיון. עשרות ניסיונות של בריחה לא הלכו. עכשיו יכולנו להצליח! לא הולך. אז רבותיי, בכוחות אחרונים הם מנסים, הם מצליחים קצת, קצת להזיז את הקרשים, קצת, קצת, קצת. הם עוברים אור, הם יוצאים, הם עוברים את הגדר, חופרים מתחתיה, בורחים, הם זוכים להגיע למקום של מחסה. הם הביאו את הדוח שלהם לפרסום. בזכותם הרבה מאוד יהודי הונגריה ניצלו. אז אחד אמר לשני, רבותיי, תראו מה זה. תארו לכם אותם שני חבר'ה מהאס-אס. לא היו מסירים את השתי שכבות העליונות.
בחיים הרי לא היינו יכולים להזיז את כל הקרשים. שכבה אחת לא הצלחנו כמעט. אז שלוש שכבות, ודאי שלא. בסוף התברר שהדבר שהכי היה נורא מבחינתנו, עסק לו כמו שליחים של הקדוש ברוך הוא, לשחרר מעלינו את המסע כדי שנוכל להשתחרר. האלוקים רצה להיטיב, לכן הוא ברא את העולם. אבל על פי הקבלה אנחנו ננתח את זה בשיעורים שלנו, מה זה רצה ומה זה להיטיב. זה ודאי על פי המושגים של הקדוש ברוך הוא, שאני הקטן לא תמיד מבין למה, ככה. אם היית נותן לי לברוא את העולם, אולי הייתי לברוא אותו לגמרי אחרת. אבל אלוקים יודע איך לברוא. קצת הרבה יותר טוב ממני. ממני תסמוך עליו שהוא יודע מה הוא עושה. אבל כדי להיטיב, שים לב טוב, הוא חייב ליצור אצלי רצון לקבל. הרצון לקבל, כגודל הרצון לקבל, ככה האפשרות למלא אותו. ברגע שהאלוקים ברא אצלי רצון לקבל, ובכלל בבריאה, זה מה שגרם לי להתנתק מהקדוש ברוך הוא. למה? כי בגשמיות, בכדי שאני אנתק חלק מהכוס הזאת, אני לוקח גרזן, לוקח סכין ומנתק עכשיו. איך ברוחניות מנתקים? איך אני מפריד בין שני חלקים רוחניים? יש לי נשמה. איך אני יכול להפריד את הנשמה שלי לשני חלקים? אני חלק אלוקא ממעל. איך הנשמה שלי הופרדה מהאלוקים? פשוט מאוד. ברוחניות, השתוות צורה גורמת חיבור. שוני בצורה גורם ניתוק. אפשר להמשיל את זה לעולם שלנו כמו אהבה בין בני זוג. אהבה אמיתית בין בני זוג לא יכולה להתקיים אם אני אוהב מה שאתה שונא ואתה שונא מה שאני אוהב, זה לא ילך ביחד. אנחנו לא מסתדרים. אני רוצה א', אתה רוצה ב', אני רוצה ג', אתה רוצה ד'. זה לא הולך. איך אני גורם אהבה? אחדותיות. השתוות צורה. זה דבר נפלא מי שיתבונן בזה. אתם תכנו עוד זוגות ששנים חיים ביחד. אבל באמת שאוהבים אחד את השני. שאתם חיים באותה דירה. אתה רואה סבתא וסבא וסבתא הולכים בגן הציבורי כחיית ביד, חמודים כאלה. באמת יש להם אהבה אמיתית כזאת. תבדוק כבר, אתה תראה שהם אפילו קצת דומים אחד לשני. כמעט חיצונית אפילו. למה? כי הפנים על פי הקבלה מעיד על הפנים. אנשים שהם חיצונית דומים אחד לשני, גם יש להם נטיות דומות. הם זהים אחד לשני גם בפן הפנימי. כמו שדעותיהן שונות, אומרת הגמרא, כך פרצופיהם שונים. אבל המציאות היא שאם הפרצוף שלי דומה של האחר, אני קצת דומה לו גם בכלל הנטיות שלי, האהבות שלי. השתוות צורה בקבלה, זה נקרא דבקות. שימו לב טוב. ברגע שאלוקים ברא אצלי רצון לקבל, הוא ניתק אותי ממנו כביכול. אני חייב רצון לקבל כדי שהוא יוכל למלא אותי. אבל איך אני אוכל לקבל את ההטבה המושלמת? על פי הקבלה, הדבר המושלם היחיד בעולם זה רק הקדוש ברוך הוא. ממילא אני צריך לשאוף להידבק בקדוש ברוך הוא. איך אני אדבק בו? אני אהיה דומה לו. פה אתם תבינו את הסיבה מדוע האלוקים למעשה גילה לי כיצד הוא ברא את העולם. כיצד העולמות הרוחניים בנויים. מה אכפת לי איזה ספירות יש? זה ספירות כתר, חוכמה. מה זה משנה לי? אתה יודע מה זה משנה לי? כי אם אני אדע מה כל ספירה אומרת, מה כל עולם תומן בחובו, אני אוכל לבנות, לסדר את המערכת הרוחנית שלי בהתאם לכך. ואז אני אהיה דומה, נקרא לזה כך, לאלוקים. ככל שאני דומה יותר לאלוקים, אז מלא אני יותר קרוב אליו, אני יותר דבוק בו, ואני יותר מרגיש הנאה רוחנית. זה מה שנקרא השוואת צורה בקבלה. עכשיו, לצורך זה, ישנם שני כוחות. יש את הרצון לתת, האלוקי. ויש את הרצון לקבל הבהמתי. אפילו אפשר לקרוא לזה האנושי, במידה מסוימת. אבל זה בדיוק שני הפכים. האלוקים רוצה רק לתת, רק לצאת. האדם רוצה רק לקבל, רק לקבל. איך אני אדמה לאלוקים? ברגע שאני אשנה את עצמי. אני אהפוך את עצמי מהרצון לקבל לרצון לתת. בפילוסופיה המזרחית זה נקרא יין ויאנג. שמעת פעם על המושגים האלו? מי שלא מכיר זה תמיד הסמל ה... דואליות שמופיע אצל הגלשנים או בקונג פו, הצוות של היינג והיינג, השחור והלבן שמתמזג אחד עם השני. יינג והיינג הם שני הפכים. שימו לב טוב, איפה נמצאת תורת ישראל בכל הנושא הזה? יינג זה כיוון אחד, צד אחד. יינג צד אחר לגמרי, מזרח ומערב. תורת המזרח, לא בכדי נקרא תורת המזרח, כי היא נמצאת במזרחו של העולם. חוכמת המערב, לא סתם נקראת חוכמת המערב, כי נמצאת במערבו של העולם.
איפה נמצאת מדינת ישראל, אתם יודעים? באמצע. יש קיצוניות אחת, חוכמת המזרח, שטוענת כדי להתפתח, להתעלות כך את הגוף, תבטל אותו. תעלים אותו. אל תתייחס אליו, כי הוא למעשה מפריע להתקדמות. חוכמת המערב מצד השני, בדיוק איפה. הרוח מפריעה לי, תן לי הנאות, תן לי הצלחה, קריירה. אפילו זה בא לידי ביטוי כמעט בחבר'ה שטסים. מי טס למערב? שואל אותו, למה אתה טס לארצות הברית? קריירה, כסף, עולם ההצלחות, עולם הזה. הגלו אותי שם, אתה מבין? אולי הוא מגלה שלא מגלים אותו שם, זה התסכול הכי גדול, אחרי כמה שנים. אתה אומר, בוא נה, מה אני עושה פה? עכשיו לחזור לארץ סתם? כאילו, יגידו לי, נו, בוא נה, היית 6 שנים בארצות הברית, נו, מה עשית? בין לתחזור עם איזה ראשון הרחוב, בוכתה, תביא משהו. היה 6 שנים, הוא סתם היה בדיכאון, אחרי זה, תשמע, עכשיו הגרין קארד שקיבלתי, תקוע שם, איפה אתה? אז אחד שנוסע למערב, זה המהלך. כסף, קריירה, כבוד. אדם שנוסע למזרח, לפחות רוב אלה שנוסעו למזרח בעבר, למה נוסעים? תשמע, קצת רוחניות. איפה זה אשרם, איזה מדיטציות, איזה הרפייה. קיצוניות אחרת לגמרי. אתה רואה? יש לו 2 מהלכים בבריאה. מדינת ישראל, עם ישראל, תורת ישראל, האמצע. על פי הקבלה יש 2 צדדים, חסד, גבורה ותפארת. אברהם, יצחק ויעקב. איך יעקב נקרא גם? ישראל. הוא האמצע. לכן אנחנו נקראים עם ישראל, באמצע. שבא לאזן בין 2 הקיצוניות. אבל אם כבר נגענו בין והיין, תראו דבר מעניין מאוד מאוד מאוד, מי שקצת מכיר את חוכמת המזרח, יין זה המציאות של הנקבה. אבל צד ימין, בתורת המזרח היין זה צד, מצד אחד ימין, מצד שני זה הצד יותר חלש, הנקבי יותר, השקט יותר. זה נקרא צל ההר, החשוך, המושג של למעשה הארץ. לעומתו, יאנג, זה הצד הפורה יותר, הזכר, המשפיע. אבל שימו לב טוב, על פי תורת המזרח, צד שמאל. לכאורה, אנחנו יודעים שצד שמאל זה צד החלש יותר. יד כהה. למה נכים את התפילין על יד שמאל? והיו לאות על ידיך, אומרת התורה. מה זה ידיך? יד-ך. יד כהה. היד החלשה שלנו זה יד שמאל. למה במזרח, היאנג, שהוא הזכר, הנותן, המשפיע, קו היושר זה נקרא. השמיים. למה הוא דווקא המציאות שפה אנחנו רואים דבר אחר לגמרי? שהוא צד שמאל במזרח. אתם יודעים למה? זה הבדל העיקרי אולי בין חוכמת המזרח לבין תורת ישראל. חוכמת המזרח, היין בצד ימין והיאנג צד שמאל. בחוכמת ישראל, היין זה צד שמאל והיאנג צד ימין. למה בתורת המזרח זה ההפך? בקבלה זה נקרא אספקלריה מאירה. כאשר אתה מסתכל דרך זכוכית, אם הזכוכית שקופה, אתה רואה דרכה, אתה רואה ישר, אתה רואה נכון. כאשר אתה מסתכל במראה, אז הכל נמצא באותו מקום, האף באותו מקום, הפה באותו מקום, הכל אותו באותו מקום. אבל מה כן משתנה? הצדדים. ימין הופך להיות שמאל, שמאל הופך להיות ימין. תורת המזרח ותורת ישראל הן מאוד דומות במידה מסוימת, אבל יש להם צד של הפכים. למה? כי תורת ישראל, אמרנו, זה קבלה. קיבלתי את החוכמה מהאלוקים, לכן זה האותיות, זה דבר שנחשב לספירה העשירית ככל. 10, שלמות. יוד. אני לא יכול להשיג את זה לבד, הייתי חייב לקבל את זה. במזרח, הם לא קיבלו ישירות מהאלוקים. לכן בודהה או כל סידהרתה, לא משנה אישות כזו או אחרת, תגיע למקסימום חוכמה אנושית, אבל זה חוכמה אנושית, זה נקרא אספקלריה שלא מהירה. ואז מה קורה? אני עלול לטעות. אני אסתכל במראה ואני אראה דברים. אבל אני אראה את זה הפוך לגמרי. כיוונים הפוכים. ואם המראה תישבר לי, אני אראה דמות אחת, אבל במספר וריאציות. זה הסיבה שבמזרח הגיעו למציאות של עבודת אלילים. איך הגיעו לעבודה זרה? עבודה זרה של אלילים, של כל מיני קרישנות, כל מיני וישנו, כל מיני... כל אחד מי שמכיר את האלילים, שאני אומר לך, בסביבות 20,000 אלילים, לפחות בערך. גם אדם יכול לפחות אל בשלב מסוים. איך נהיה כל כך הרבה אלים? מראה שבורה. כאשר אני מסתכל על מראה והיא נשברת, אז אני רואה דמות אחת,
הם ודאי לי שיש אלוקים. הקדמות מתפצלת לי עכשיו להרבה מאוד וריאציות, כל מיני גדלים, כל מיני שינויים, כל מיני טכניקות, נקרא לזה כך. ולכן, ההבדל העיקרי, השורשי של הדברים, זה היהדות מדברת על הספקלרה מהירה, דבר מאוד ברור, מאוד ספירלי. לכן זה נקרא ספירות, משהו ספיר, משהו בהיר, ברור. לעומת הצ'קרות שאנחנו נדבר על זה עוד בהמשך. אבל נחזור לשלנו. ביהדות ישנם שני כוחות עיקרים. אחד אמרנו זה הרצון להשפיע של האלוקים. זה נקרא יאנג. ולכן האלוקים נקרא ביהדות זכר. ברוך אתה השם. לא שאלוקים הוא זכר חד ושלום, גם לא נקבה. אין מושג שזכר ונקבה אצל האלוקות. למה מכנים אותו זכר? כי אמרנו שהצד של היאנג הוא הצד של המשפיע, הנותן, המעניק, הרצון לתת. ולכן, הרצון לתת העמוק אצל האלוקים הוא כל כך דומיננטי שהוא שיא הזכרות. קוראים זכר כי הגבר בבית נמשל השמש בבית. הוא אמרו להעניק, להשפיע. האישה משהו נקבה, נקב. חלל, יין יותר. היא רוצה לקבל יותר. הגמרא ממשילה אותה ללבנה. הלבנה לית לה מגרמה כלום. אין לה כלום. מעצמה כביכול. מה שהשמש תשפיע עליה, היא תקרין, היא תהיה. הטבע של הגבר יותר להשפיע, של הנקבה יותר לקבל. גם זו שתהיה זו אישה, לא משנה, הכי גדולה שבעולם. מחפש את הכתף להתרפק עליה, את הבעל שיסמוך עליה, את הבעל שיהיה בשבילה, לצידה. יותר לקבל. לכן האלוקים נמשל לזכר, לא שהוא באמת זכר, אלא הוא שיא הרצון לתת. אם הבנו את זה, אני הולך לפתוח לנו פתח אדיר, רבותיי, לאולי שינוי בחיים. שימו לב טוב. אם המטרה של האלוקים זה להיטיב איתי, אמרנו, ההטבה המושלמת זה השוויון ביני לבין האלוקים, כי הוא השלמות המושלמת. אני חייב להיות כמו האלוקים כביכול. להפוך את הרצון לקבל שלי לרצון לתת. לכן, רבותיי, שורש כל העבירות בעולם, ותבדקו את זה, שורש כל הרע בעולם, זה הרצון לקבל. תבדקו את כל העבירות שנמצאות עלי אדמו. בן אדם חברו, בן אדם למקום, לא משנה מה. שורש כל העבירות זה הרצון לקבל. שורש כל הצרות, גירושין, בגידות, הכל הכל זה בעיה אחת, הרצון לקבל. אדם רוצה לעצמו, שיהיה לי, שיהיה לי, שיהיה לי. אז הוא לא אכפת לו, הוא לוקח גם בלי חשבון מהאחר. זה שורש כל הרע, זה בדיוק ההפך מהאלוקות, מהשלמות. לכן יהודי צריך להפנים קודם כל בשביל מה באתי לעולם, להשלים את עצמי לרצון לתת. תראו, היה פעם איזה יהודי הגיע לבעל שם טוב הקדוש. יהודי שפעם היה גביר גדול, ירד מנכסיו, נהיה עני. הגיע לבעל שם טוב הקדוש, בא לרב, אמר לו הרב, אני רוצה כסף. אז השמש של הרב היה מחלק צדקות. כל מי שנכנס, צריך, נותן לו 18 רופיות כאלה, 18 אגורות, שקלים נקרא לזה ככה. אמר אותו אדם, תראה, אני הייתי גביר בעבר, 18 אגורות לא יספיקו לי. אני רוצה 5 רובל, משהו רציני, כבד. אומר לו השמה שאני מצטער, הבעל שם טוב הקדוש הוא לא בנק, הוא מחלק למי שרק אפשר והוא נותן 18 רופיות. חי, קח את זה ותגיד תודה. אומר לו אותו, אני תשמע, אני הייתי פעם גביר, זה לא צחוק, אני לא יכול כך להסתפק בגלל זה, תן לי משהו רציני. אמר לו, הגשמה שאני מצטער, זה הנועלים פה. אמר, טוב, אז אני רוצה את הבעל שם טוב בעצמו. אני אבוא לבעל שם את הקדוש ואני אדבר איתו. אמר לו, בבקשה, תיכנס. נכנס לרב. אומר לו, אותו אני, תראה הרב, כתוב בגמרא, שאדם שהיה עשיר וירד מנכסיו, צריך להתייחס אליו למה שהוא רגיל. אם הוא רגיל עכשיו לרכב על סוס, צריך לארגן לו סוס. אם הוא רגיל לעבדים שירוצו לפניו, צריך לעבדים שירוצו לפניו. מה שהוא רגיל, אי אפשר לקחת זה ממנו. קשה לו לרדת מהדרגה שלו. סתם תבינו, זה דבר מאוד חשוב. אדם שתרגיל לאורח חיים מאוד מאוד פלורליסטי, מאוד מאוד מטירני ומאוד מאוד, בוא נקרא לזה מטירני, אבל לא במקום שלו כביכול חופשי, אלא של מותרות. יש לו הכל. קשה לו מאוד להסתפק במועד בשלב מסוים. חבל מאוד. אדם שחפץ בטובת ילדיו, שלא ייתן להם הכל. חבל. ילד מרגיש שהכל מגיע לי, מתרגל להכל, אחרי זה כפוי טובה. הוא לא יודע להסתפק במה שיש לו, הוא לא מעריך דברים קטנים. אבל זה היופי בדברים. שאפילו דבר קטן, בינו לבינה אנחנו יודעים את זה, שאישה למשל, אתה מביא לו אפילו פרח קטן. איזה כיף זה. לא משנה כמה זה עלה. חשוב לי עצומת לב. ילד יכול לאבד את זה אם אני נותן לו הכל, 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 הכל. צריך לדעת גם זה לצמצם.
גם החסד צריך להיות מלווה בדין על פי הקבלה. שתנו כלי שיוכל לקבל את זה. אבל ענינו, בא אותו אני לרב, אמרו, שמה הרב, תן לי, אני רגיל, התרגלתי. אמרו, לא הרב, תראה, אם אתה מבקש ממני כסף, אולי תשאל אותי, למה ירדת מנכסיך באמת? זו שאלה הרבה יותר מהותית. אולי תקבל תשובה על זה, תבין מדוע אתה נמצא במצב שלך כרגע. אמרו לו, תודה, ככה, אז תגיד לי, הרב, באמת, למה ירדתי מנכסה? הייתי פעם גביר גדול. אמר לו אותו, בעל שם טוב הקדוש, תראו מה זה, מה הדבר מפחיד. אתה היית גביר גדול. לא ראית אף אחד ממטר. היית נכנס לבית כנסת עם שמק טבק, ככה זה נקרא, טבק הרחה. הסתובבת ככה בבית כנסת, נתת ככה מכות לטבק, הגשת ככה אדם מכובד, באת לכל האנשים, רוצה קצת להריח. שמק טבק זה, יש כזה, בבית כנסת מביאים, כזה לוקחים קצת, קמצו זה, מריחים את זה, זה נחמד כזה, זה ריח טוב כזה. אז הוא ככה היה עובר בבית כנסיות, וככה עובר, ככה נותן אנשים קצת להריח. ואתה היית עובר רק אצל המכובדים, אצל החבר'ה הכבדים. האנשים הפשוטים, לא הלכת אליהם. למה אתה יודע, אמא, זה ממש. אני אלך לדבר איתם. והיה אדם אחד אני, שישב בסוף הבית כנסת. הוא היה מסכן נורא. הוא היה כל כך מסכן שאותו יום היה יום כיפור. והוא צם ולא כמו כולם שאכלו סעודה מפסקת. הוא צם לא רק ביום כיפור, אלא כל השנה כולה היה צם כמעט. כאילו היה לו כסף מה לאכול אפילו. הוא ראה שאתה עובר עם השמק טבק הזה, עם הטבק הרחה. הוא אמר לעצמו אותו, אני, יואו, אם הייתי יכול קצת להריח, זה היה נותן לי קצת חיות, קצת אוויר לנשימה. הוא ראה אותך עובר, ראה אותך מסתכל עליו. וטל אותו ככה, בהינף יד, אני אתקרב לעני הזה, שאני לא אדבק בפרושים. חס ושלום. עברת לידו ככה, לא הצצת לכיוון שלו. דבר שחלפת על פניו, נשבו נשבר בקרבו. למה? למה הוא צעק? אבל הצעקה שלו נשמעה למעלה. ואז משמיים החליטו שלא מגיע לך כל העושר שיש לך, ולקחו לך את העושר שלך, ונתנו אותו לאותו אני. אתה לא שמת לב, אתה ירדת מנכסיך. הפסקת לבוא לבית כנסת הזה. אבל אותו אני הפך להיות גביר גדול. היום הוא מסתובב עם הטבק כזה בבית כנסת. הוא היום יושב במזרח של בית הכנסת, ואתה ירדת מנכסיך. אותו אני, נוכחי, אמר לבעל שם טוב, אם ככה, אז אולי ימשיך כבודו וגם יגיד לי מה התיקון שלי? איך אני יכול להחזיר לי את כל הכסף שלי? אני במצב קשה. אמר לו הבעל שם טוב הקדוש, האלוקים מתנהג איתנו מידה כנגד מידה. גם התיקון שלך צריך מידה כנגד מידה. ממילא, אם אתה תלך עכשיו לגביר הנוכחי, ותבקש ממנו ככה טבק הרחב, והוא יסרב לך, הגלגל יחזור חזרה. למה שהוא היה? אותו יהודי אמר, עכשיו אני הולך. הוא הלך לאותו בית כנסת, נכנס, אחרי קריאת התורה, רואה ככה את הגביר הזה, עולה ככה, מסתובב, הוא ניגש אליו, מושך לו ככה בחליפה, אומר לו, תביא קצת. אומר לו אותו גביר נוכחי, תראה, אם אתה מבקש ממני, סימן שאתה צריך, ונתן לו. אני אעשה... אמר אחר כך אני תופס אותו באיזה רגע של עצבים, ואני מפיל אותו. הגיע קריאת התורה של ההפטרה, כיבדו את העשיר לעלות לתורה. איך שהוא עולה לתורה, אתה יודע, זה קטע כזה מכובד, איך שהוא ניגש לתורה, מראים לו איפה לקרוא, אני אז אומר, זה רגע טוב עכשיו, מושך לו בחליפה, אומר לו, תביא משהו קצת להריח. עכשיו אתה בא אליי כי יכול, ככה נהייתי אומר. אומר לו אותו גביר, תראה, אם אתה מבקש, סימן שאתה צריך. שולף לו את הטבק, נותן לו. אני עוד פעם, פספס. אמן יעקב אחריו בשבת, הוא הולך הבית לעשות קידוש. איך הוא עושה קידוש? הוא בטח מת מרעב. הילדים קופצים אליו, מורטים לו את השערות. אשתו כבר מתפגרת על המיטה. אז ממילא, עכשיו זו הזדמנות טובה, עכשיו לקחת ממנו מה שאפשר, הוא עכשיו בעצבים כולו. יפה. אני עוקב אחריו הביתה. איכשהו שומע, הוא עושה קידוש ואיכו לשמיים והארץ, דופק לו בדלת. אבל חזק, כמו העצבנים. יש לי דופקים בדלת, אני אבהל, כאילו זה משטרה עוד רגע בא אליך. דופק לו בדלת, טאק! הגביר ניגש לדלת, כן. אומר לו אותו, אני, תביא משהו עכשיו להריח. הגביר אומר לו, תראה, אם אתה מבקש, סימן שאתה צריך. שולף לו, נותן לו טבק הרחה. אני, שאלנו כבר לא יודע איפה למצוא את עצמו, מה הוא יעשה?
אמר, אני חייב למצוא איזה זמן שהוא ממש ממש עצבני. ואז, שבוע לאחר מכן, הגיע הרגע הגדול. מה קרה? פשוט מאוד. הגביר הזה חיתן את הבת שלו. בחתונה, מי שיודע, כולם האורחים, רגועים, שלווים, מבסוטים, באים לרבע עוף, לוקחים את הפרחים אחרי זה הבית המסגרת, מבסוטים מהחיים. הכל מסודר. הזוג שנשוי, גם כן, אתה יודע, לא אכפת לו, עכשיו הוא מאושר, סוף כל סוף התחתנו, בעולמות שלהם. מי הכי סובל? ההורים. ההורים בלחץ נוראי, שהעוף יהיה בסדר, והדגים יהיה חמים, והכל איזה, והמלצרים נחמדים, והדיג'י יהיה טוב, וכל הזה הם בלחץ נורא, נורא, הם לא נהנים בכלל בכלל מהחתונה, בכלל. אבל, אמר אותו, אני עכשיו אני תופס אותו בקטע הזה, מתי שהוא בדיוק עכשיו עם הבת שלו, אני גומר אותו לגמרי. הגיע מצווה טנץ, ככה זה נקרא אצל החסידים, שהאבא לוקח את הבת שלו בחתונה ורוקד איתה ככה. מעלים אותה משולחן כזה גבוה, והם ככה רוקדים ביחד. זה רגע קדוש. זה רגע קצת מלחיץ, כי אתה עומד על שולחן כזה עגול, זה לא פשוט. אבל האבא והבת הולכים, והם מתחילים כאילו לרקוד. איך שאני רואה את ההזדמנות הזאת, רץ אליו, תופס אותו במכנסיים. השיר מסתכל עליו מלמטה ככה, מה קרה? אומר לו, תביא משהו להמיח עכשיו. אומר לו הגביר, תראה, אם אתה מבקש, סימן שאתה צריך. אני אתעלף. זהו, הלך עליי לגמרי. העירו אותו, נתנו לו מים. פותחים לו את העיניים ושואלים אותו, תגיד לי, מה קרה, למה התעלפת? אמר לו, אני הזה לאותו גביר נוכחי, תדע לך. אתה אולי לא זוכר אותי. אבל אני הייתי פעם גביר גדול. ואני חלפתי על פניך בבית הכנסת ולא נתתי לך להריח את אותו טבק. ולכן אני הפסדתי את כל נכסיי, כך אמר לי הבעל שם טוב הקדוש שאני באתי ממנו לפני שבוע. ולכן הוא אמר לי שאם אני אוכל לבקש ממך ואתה לא תיתן לי, הכסף יחזור אליי. אבל אתה תהיה לי בריא. יש לך עצבים של פיל כנראה, אתה לא מתרגש מכלום, אתה... כנראה הפסדתי את הכסף שלי. אמר לו אותו גביר, תדע לך. אם הבעל שם טוב הקדוש אומר שהכסף שלך נמצא אצלי, אז אני מוכן לתת לך חצי מהכסף שלי. בתנאי אחד אבל, שאתה מבטיח לי שמהיום, כל פעם שיהודי יבקש ממך משהו, אתה לא תגיד לו לא, אתה תיתן לו. כי אם מבקשים ממך, סימן שצריכים. וזה יסוד רבותיי של כל חוכמת הקבלה. להפוך את הרצון לקבל שלי לרצון לתת. להפסיק להיות אנוכי. להתחיל להשתלם, להתחיל להיות בן אדם. שהנקודה השורשית ביותר שמפה אנחנו יוצאים לכל העולמות הרוחניים שאנחנו נדבר עליהם מאוד ברחבה. מה זה מושג של נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה? בחינות רוחניות אדירות שנמצאות אצל כל אחד מאיתנו. כוחות אדירים. חלקים של פאזל. ספירות. אבל אתה חייב את הפריים הכללית, את התמונה הכללית. שתיתן לי את המסגרת כיצד לפעול בתוך אותם כלים שאלוקים נתן לי. אותם חלקים נפרדים שיש לי למעשה לפעול בהם. המסגרת הכללית זה השורש של כל הבעיות, זה הרצון לקבל. האלוקים יצר את זה אצלי לא כדבר שלילי בעצם, כדי שיוכל באמת לתת לי את המציאות שהוא רוצה להעניק לי. אבל כדי לקבל את זה אני חייב לדאוג לבנות את עצמי, להידמות לאלוקים. ולכן שיא הטוב האפשרי זה רצון לתת בלי שום בקשה לקבל. לכן יש מושג כזה של שונא מתנות יחיה. למה? קח, מה אכפת לך? נותנים, אני לוקח, מה? אם יראה בצולי אני אברח, אבל נותנים לי, אני לוקח. למה? אל תגיד, אני לא רוצה. יש דרגות גבוהות בדברים האלה, יש דרגות על גבי דרגות. אבל ככל שונא מתנות יחיה. כי אתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. ככל שאני דבק יותר בקדוש ברוך הוא, ממני שיותר חיות. ולהבדיל, רשעים בחייהם קוראים מתים, אומרת הגמרא. למה? כי רשע, כביכול, זה אדם שרוצה רק לעצמו. תבדוק את כל העבריינים שיש בעולם. מה מניע אותם? הרצון לקבל, ולא משנה מה זה יהיה. קריירה, כסף, כבוד, הנאות, לא אכפת לי מה. הרצון לקבל. אם אני רוצה לחיות חיי זוגיות טובים, אם אני רוצה לחיות חיי משפחה טובים, חיי קהילה טובים, חיי עולם טובים, אני צריך לשנות עצמי. להתחיל להיות יותר עם הרצון לתת, להעניק, להשפיע, בלי לבקש תמורה.
כמובן שאני יכול לקחת על מנת לתת. אבל הדרגה הגבוהה ביותר באמת זה נקראת אהבה, אהבה שלא תלויה בשום דבר. אני מדמה את עצמי לאלוקים, ואז אני באמת נותן בלי שום רצון לקבל. זה הטוב המוחלט. ולכן, חוכמת המזרח לקחה כיוון אחד. כדי להגיע לאושר, אתה בעצם מבטל את הגוף. אין גוף. תצום ותשען על רצפה, ואל תתחתן, ואל תביא ילדים לעולם. כל אלה דברים ירודים, הם קשורים לגוף, קשורים לתאוות. תמחוק אותם. מה חוכמת המערב, מהקצה השני של העולם? בוא תהנה. כך, תעשה מה שאתה רוצה. חוכמת המזרח היא יותר יאנגית. שימו לב טוב מה שאני אומר. חוכמת המזרח היא יותר יאנגית. זה נקרא שמיים. זה נקרא יותר פן של עגול. לעומת זאת יין, ארץ. הארץ היא כעיקרון שטוחה. ככה זה כעיקרון. קו יושר יותר. לכן, יש לנו שתי בחינות בעולם. עיגולים ויושר. שתי בחינות. חוכמת המזרח, עיגול יותר. שמיים, רוחניים יותר. כביכול, נשיים יותר. למה נשיים יותר? הדלי למה זה אחת האישיות היום שנמצאת בעולם שקיבלה פרס נובל לשלום לא בכדי. פשוט לא מוכן לשמוע על אלימות. ולכן, אולי זה גם תוצאה שלכן אין לו מדינה, הסינים רודפים אותם, לא מוכן להשיב מלחמה שערה. זה צעד יותר נקרא לזה רוחני, נשי. צעד של מזרח של העולם. צעד עגול יותר. לכן האישה על פי הקבלה היא עיגול. גבר, כביכול, יותר דוחף קדימה. יושר יותר, שכל, אישה יותר לב. ברפואה הסינית הייתה מחלוקת שנים, בפילוסופיה עמוקה. מאיכן נובעות המחשבות של האדם? האם מהשכל של האדם או מהלב שלו? אנחנו יודעים הרי אפילו הפסוק אומר, ולא תתרו אחרי לבבכם, אחרי עיניכם. אז תראו שיש גם ללב איזשהו מימד מסוים, של רגשות, של דחפים, של רגשות. מה זה הדבר הזה? מאיכן נובעות המחשבות של האדם? בפילוסופיה הסינית, ככה דגלו לאורך כל השנים כמעט, שהמרכז זה הלב. במערב, בדיוק ההפך, שכל, קר, מטרה. במזרח, אני זוכר שאני היינו תלמידים אצל הדלי למה, הגיע ישראלי. אנחנו יותר שלנו קטע של המערב קצת, אנחנו תכף נראה, מחוברים לשני הדברים. אבל רוצים תכלס, הוכחות. מה? מי? מי אמר? חוכמה מזרחית, ככה למשל את הוודות, אפילו את הפנישדות. תשאל כל הודי, מתי נכתבו הסוטרות? מתי נכתבו הוודות? לא יודע. מי כתב אותן? לא בטוח. מה המקור שלהם? לא יודע. במזרח לא כל כך אכפת לי הוכחות, מדע, זה לא קשור אלינו. אנחנו מדברים יותר על התפשטות, על רוח, על האווירה, על האטמוספירה, על הרוח שבדברים. לא רק של קטנית, תוכיח לי, מי אמר? במערב בדיוק ההפך. תבוא למישהו, שמור מצוות, מי אמר? איפה כתוב? תוכיח לי. ישר כאילו... הוא לא, בוא נזרום. מה אכפת לך? למה לא? תניח תפילין, כאילו, תחווה, תחווה את התפילין. מי אמר לך תפילין? איפה כתוב? תראה לי, הוכחות. תכלס, חותכים את העניינים. ישראלים, באמת, יש לנו קטע כזה. ולכן, הקיצוניות של המזרח מצד אחד, הקיצוניות מהמערב מצד שני, באה תורת ישראל וממזגת בין שניהם. העיגול מביע, כמו שאמרנו, שמיים. דבר יותר מופשט. יאנג, זה חוכמת המזרח. יין יותר קו של יושר ארץ. שימו לב טוב, על פי הקבלה, זה דברים שאנחנו ניכנס ונסביר אותם. אנחנו רק כרגע אמרנו ממעוף הלוויין. יש שם שתי הנהגות. עיגול ויושר. עיגול, שימו לב טוב, בגוף של האדם זה באמת קשור ללב. להוליזם, לרוחניות, לרגשות, לאישה שבנו כביכול. ולכן, הדבר יותר עגול. סתם דבר מעניין, זה קשור גם אישה הביצית של האישה העגולה. הגבר, זרע יותר חץ. אבל המציאות היא שלמעשה הדבר הזה הוא לא רק קשור לרגש, אלא גם הוא קשור לדבר שאני כמעט לא יכול לשלוט בו. מערכת למעשה אוטונומית. הגלגל מניע את עצמו. לכן תורת המזרח יש לה מושג של סמסרה. גלגל. אתה כמעט לא יכול להשפיע על החיים שלך.
אתה יכול להשפיע עכשיו, אולי יום אחד, בגלגול המאה ועשרים, אולי אתה תראה את התוצאות. מעין קרמה, ככה זה, גלגל. אתה חלק מגלגל אינסופי כזה. הדלי למה, שהוא ימות. הוא לפני שהפטירה שלו ייתן סימנים לנזירים. חפשו אותי בגלגול הבא שלי, בכתובות, מקומות כאלה ואחרים. גלגל, זה המציאות. לכאורה בלי שום שליטה. בלי שום אפשרות לשנות, לצאת מהמעגל הזה. לכן גלגל הוא מתנועה מכוח עצמו. כלומר שצריך מישהו שיהיה מניע ראשוני, שידחוף אותו, אבל הגלגל מסתובב אוטומטית. לכן הלב, כמו מחזור אדם, מערכת שאין לי עליה שליטה, היא נוסעת כביכול לבד. גם אדם זקן, גם אדם שיקור, גם אדם ישן, שאין לו דעת, אין לו שכל, המערכות יעבדו. כי זה עיגול. בלי התחלה דווקא וסוף, בלי מטרה מוגדרת, יותר שלמות. הוליזם, רוחניות. זה המזרח. המערב בדיוק ההפך. קו יושר, הישגיות, קריירה, כבוד. ולכן, הצד הזה יותר צד שכלי. יותר קו יושר. כאשר אני רוצה לטפס, אני לא יכול רק לנסוע במעגל. אני חייב להשקיע מאמץ ולהתעלות. זה הרבה יותר קשה. אבל באה היהדות ואומרת שזה שתי הדברים האלה, שתי בחינות רוחניות, שאני חייב לשלב בין שניהם. לכן על פי הקבלה אנחנו נראה שמערכת הרצונות של האדם, מה ההוויים שלו, הרגשות שלו, זה באמת העיגול. אבל יש קו יושר שנכנס בין העיגולים. כי יש מעבר מעיגול לעיגול. היושר זה הבחירה של האדם. היהדות טוענת שיש לאדם בחירה. אתה יכול להשתנות. אתה יכול לשנות מעגלים. זה נכון שאם אני אבחר נכון, אני אעלה. אבל הסולם הזה גם יכול לעלות לי למעלה וגם למטה. תורת המערב משתמשת בשכל באותו סולם, כמו גם לעלות, גם לרדת. לוקחים את כל האינטליגנציה האנושית, ובמה משתמשים בזה? לחומר. יותר טכנולוגיה, יותר הנאות, יותר בילויים, יותר כסף. כל לקחת את השכל לרוחניות, לפילוסופיה עמוקה, לדברים של מהות. יותר משתמשים בזה, להוריד את זה למטה. הסולם עובד בשני הכיוונים. היהדות באה ואומרת, קח את שני המעגלים האלה, גם את העיגול, גם את היושר, ונעבוד בהרמונים. לשלב באמת בדבר שנקרא הוליזם אמיתי. לא רק רוחניות ולא רק גשמיות, אלא בואו נחבר אותם. זה הסוד של המגן דוד, כמו שהרבה מכירים. המגן דוד בנוי משני משולשים. משולש אחד מאוד רחב, למטה, מסתיים צער. זה המשולש הנשי יותר, נקרא לזה. כביכול, הגשמי יותר. תכף נסביר לאן אני מתכוון למה דווקא גשמי. כי האישה, בגלל שהיא רוחנית יותר, על פי הקבלה היא אחראית על עולם הזה, עולם החומר. לכן היא דומה למשולש הזה, היא בדרך כלל רחבה יותר למטה, וצרה למעלה. ככה היא אמורה להיות. זאת אומרת, בשלב מסוים היא תהיה כזאת. אנחנו מעדיפים גיטרות. כאילו, אומרים כאילו... אבל כל הנשים יודעות, השאיפה היא כך, עם הזמן, אנחנו מתחילים את משולשות, במידה מסוימת. זה המציאות. גבר שלא יודע איזה שיתרגל, שלא יהיה לו... היא הבנות אחרי זה פתאום, אחרי הלידות ואחרי ההתפתחויות ש... ככה זה אישה. העולם הזה. מתחיל מאוד רחב. אדם בא להנאות בחיים. מתחיל בהתחלה בעוצמה אדירה. אבל... נגמר. מתחיל רחב מאוד, נגמר. כמה אנו אתה יכול? נו, קח שוקולד. אני מת על שוקולד. יאללה, תאכל. אתה בטח מתחיל, וואי. אתה עכשיו נכנס למפעל של שוקולד. תתחיל לאכול חמוץ לי כמה שאתה רוצה. הוא תובע, שוחה בשוקולד, עושה קפיצות ראש, שוקולד לבן, זה, מה, מבסוט. כמה זמן נסגור אותו שם במפעל הזה, כמה זמן אני אחזיק מעמד. אחרי 5 שעות תראות הוא יוצא כאילו, רק הריח של השוקולד בא לי להקיא, לא יכול יותר. למה לא? קח תהנה, יש לך מפעל שוקולדים. תכף, אני נועל אותך בלילה, איזה חלום זה לאחד של שוקולד, אה? נעלת אותו בעילית. וואי, פסק זמן, אוכל, מקופלות. איזה כיף. כמה זמן, נו? אני אתן לי יומיים כאלה, שבוע כזה. די, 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 לא יכול להיות, אל תזכיר את המילים האלה בכלל. זה המשולש הרחב, כלפי מטה, עולה למעלה. זה העולם הגשמי, זה העולם המערבי. לכן זה בעיה שאנחנו כל הזמן מנסים להשתפר יותר ויותר. סיזיפוס, שמכיר את הסיפור שהאלים לקחו אותו כדי להתעלל בו. האלים לקחו את אותו אחד שקלו סיזיפוס. נתנו לו אבן גדולה לעלות במעלה ההר, והוא מעלה את האבן, מעלה, מעלה, מעלה. מגיע לפסגת ההר, ההר בנוי כמו משולש. איך שמגיע לפסגה, נו, תשאר קצת, האבן נופלת לו למטה, יורד למטה.
הוא יורד למטה כמו איזה מסכן, מתחיל לעלות עוד פעם למעלה, עוד פעם לעלות, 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 כשמגיע למעלה, יופ, יורד. ככה זה כל העולם הזה. יש לך הנאות. מגיע לטופ, יורד. זה אין לך חשק לכלום, לא בא לי, עזוב אותך. ועוד פעם נעשה עוד פעם עוד משהו חדש. זה העולם הגשמי, המשולש התחתון שעולה כלפי מעלה. המשולש השני, בדיוק ההפך. מתחיל צר ועולה כלפי מעלה. מתחיל צר כמו הרוחניות. האדם, האינטליגנציה שלו, החוכמה שלו, הרוחניות שבו מתחילה קטן. ואז לאט הוא גדל ונהיה יותר רוחני, יותר רוחני, יותר רוחני. ואז המשולש עולה ועולה ועולה. אז זה נהיה עוצמה. כביכול אינסופית. זה הפן הרוחני יותר. ביהדות אומרים, אל תיקח משולש לבד, משולש לבד. קח את שניהם ותמזג אותם. זה כביכול המגן דוד, שזה הסמל היהודי. לשלב בין המזרח למערב, בין הרוחניות לחומר, בין הגוף לנשמה. תן לי הרמוניה אמיתית. ואז אני בעצם מצא את הנקודה האמצעית, שזה נקודת האמת. זה יעקב. זה בחינת מדינת ישראל, עם ישראל. שנושאי במרכז, וכל שני הדברים הם רק קיצוניות מהצדדים. לכן ההבדל בין היהודי להודי, זו אותה יוד, זו אותה חוכמה, אותה קבלה. ההבדל בין רצון לצינור. להודי, למזרח, יש רצון גדול. הרצון שלהם זה לרוחניות. אבל הרצון הזה אטום, כי אני עדיין יצור אנוש. הרצון של המערב זה תן לי הנאות, אבל אני מוגבל, כי אני יצור אנוש. ביהדות מוסיפה לרצון הזה יוד, צינור. אז הכל פתוח. כי אם אתה מחובר, אתה יכול להגיע למעשה, להתמזג עם האין סוף, ואז אתה מגיע לחוכמה אינסופית, הנאה אינסופית, שלמות אינסופית, שאתה יכול להגיע. הבן אדם הפשוט, קרוץ החומר הזה, אני, כן. אם אני אדע להתחבר לאלוקים בצורה הנכונה, אם אני אדע לבטל את עצמי למערכת, אם אני אבטל את הרצון לקבל הזה, להפוך אותו, באמת להשתוות, לרצון לתת. רבותיי, כל החיים שלי יכולים להשתנות. למימד רוחני הרבה יותר עוצמתי ממה שהייתי רגיל לו עד היום. אבל בשביל זה צריך כלים. בשביל זה צריך להבין איך המערכת עובדת. מה זה הנפש שלי? מה זה הרוח שלי? מה זה הנשמה? מה זה הספירות? למה האדם בנוי כדוגמת העולמות העליונים? חוכמה, בינה, דעת, זה המוח שלנו. יד ימין חסד, גבורה, תפארת. רגליים, נצח, הוד, יסוד. מלכות. אתה רואה שכל המערכת הזאת היא מערכת הוליסטית אדירה שמי שלא מכיר אותה, פספס פן אדיר בחיים שלו. מכיר, אתה לא מכיר את עצמך. אז איך תוכל לתקן את עצמך? איך תוכל להגיע לשלמות שלך? אתה במרדף אינסופי, אבל למעשה בלי תמונה של פאזל. אז היום דיברנו רק על הפריים הכללי ביותר. הרצון לקבל מול הרצון לתת. הרצון האלוקי להיטיב, אבל הטבה מושלמת כמו שהאלוקים יודע. וזו למעשה נקודת האמת הפנימית של היהדות, שבאה למזג בין כל החוכמות השונות. כי המרכז של הכל זה אחד. אבל את נקודת האמת הפנימית הזאת אני צריך להחיות. לתת לה לפרוח, לתת לה לדבר. כי הרבה פעמים אני יכול פשוט לרמוס אותה בלי להרגיש את זה בכלל. אם אך אדם לא יודע כמה שיהיה רחוק. מעשה קטן שלא יכול להפוך את הכל, תדע לך. את המהות הפנימית שלי.